היי לכולם, היום אנחנו נדבר על כדורים. לא על כדורים כאלה, אלא על כדורים כאלה. הנה מתחילים. לא מעט פעמים שאלו אותי איזה כדור הכי מתאים למשחק הכדורשת. אפשר להשתמש בכדור פשוט, עדיף לקחת את הכדור הרשמי, ומה הם בכלל הדברים שכדאי לשים לב אליהם כשבוחרים את הכדור הנכון בשביל הקבוצה. היום אני אדבר איתכם כאן על כמה דברים חשובים שכדאי לשים לב אליהם בבחירת הכדור, מה חשוב ומה פחות חשוב, ומתי אפשר להסתפק בכדור קצת פחות טוב כדי להשלים את מניין הכדורים שיש לקבוצה. למי שחדש כאן ולא מכיר אותי, אני לוני ואני מאמן כדורשת, וכאן בערוץ אני מעלה מדי פעם טיפים, רעיונות, הצעות, קורי תרגילים ומשחקים ועוד. כל מה שיכול לעזור לשחקניות ומאמנים, ולכן אם עדיין לא עשיתם את זה, אני מאוד ממליץ לכם להירשם לערוץ על ידי לחיצה על הכפתור האדום וסימן הפעמון שמופיע כאן למטה מתחת לוידאו. היום אני אדבר איתכם על הכדור שבו משתמשים ברוב המקרים בענף הכדורשת. מדובר בכדור המולטן 4500 שבו משתמשים ברוב הפעילויות בארץ, בין אם זה באימוני קבוצות או במשחקי הליגה למיניהם. נתחיל בכמה דגשים חשובים שיעזרו לכם להבין שהכדור שיש לכם ביד הוא אכן הכדור הנכון. דבר הראשון שמאוד חשוב לשים לב אליו הוא דגם הכדור. שימו לב, כשאתם רוכשים או רוכשות כדורים חדשים, הדגם יהיה הדגם הנכון. הדגם הרשמי והכי מתאים לענף הכדורשת הוא דגם מולטן 4500 כפי שאני מחזיק כאן ביד, ושימו לב שגם הגודל יהיה מתאים גודל 5. דבר נוסף שיעזור לכם להבין שהכדור שיש לכם ביד הוא אכן הכדור הנכון הוא מספר הפאנלים שמודבקים על שטח הכדור החיצוני. תקפידו לוודא שעל הכדור מודבקים 18 פאנלים בצבעים לבן, ירוק, אדום כפי שיש לי כאן ביד. במידה ואתם נתקלים בכדור שיש בו כמות קטנה יותר או גדולה יותר של פאנלים, או שהם לא אחידים בגודל הפאנלים, בצבעים שלהם, בצורת ההדבקה וכדומה, אז כנראה שהכדור שיש לכם ביד הוא לא הכי מקורי ולא הכי רשמי. פרט חשוב מאוד שאני חייב לציין כאן, שגורם לשחקניות לא מעטות לחשוב שהכדור שיש להם ביד הוא לא מקורי, לא תקני, פחות טוב ממה שהם רצו, ועוד, זה עניין המרקם החלק שיש לכל כדור חדש שאתם מקבלים מהאריזה. כדורי המולטן אשר משמשים לכדורשת, כאשר הם יוצאים חדשים מהאריזה ומנופחים בפעם הראשונה, תמיד יהיו חלקים. לכן אין מה לדאוג שהכדור הוא לא טוב, לא תקין או לא מקורי, כי זהו טבעם של הכדורים האלה כשהם יוצאים חדשים מהאריזה. כל מה שאתם צריכים וצריכות לעשות כדי שהכדור יהיה פחות חלק, יהיה יותר קל לתפוס אותו ביד, וכל מה שאתם רגילות בכדורים משומשים, זה פשוט להשתמש בו. זה אומר לא לשים אותם בצד ולחכות שהם יהיו משומשים, כי זה לא יקרה, אלא להשתמש בהם כמה שיותר בטווח קצר, כדי שהם יקבלו את המרקם שאתם רגילות שיש בכדורים משומשים, ואז הוא יהיה פחות חלק, יהיה יותר קל לתפוס אותו ביד, לא תהיה לכם שום בעיה, כמו שיש בכל כדור חדש שאתם מקבלות מהאריזה. החלק שממוקם בסמוך לנקודה שבה ממלאים אוויר, תוכלו למצוא מגוון פרטים לגבי הכדור, כמו לדוגמה נתוני לחץ מומלצים לניפוח, ארץ ייצור וכדומה. מאחר וניתן למצוא מגוון מקומות שבהם ניתן לרכוש את הכדורים, תוכלו למצוא מדי פעם כדורים שאין בהם שום סימן של איגוד או ארגון כזה או אחר, ולהבדיל תוכלו למצוא כדורים שיש עליהם לוגו של איגוד הכדורעף הסיני או איגוד הכדורעף הגרמני או כל מיני ארגונים שונים בעולם שמשתמשים בכדורים האלה לצורך פעילויות הכדורשת ובעיקר הכדורעף שלהם. אותי אישית זה דווקא מרגיע לראות לוגו של ארגונים גדולים שמשתמשים בכדורים האלה. שאלה נוספת ששואלים אותי מדי פעם, האם זה הכרחי להשתמש רק בכדור המולטן שדיברנו עליו, או שאפשר גם להיעזר בכדורים אחרים? התשובה שלי כמובן היא שתמיד עדיף להשתמש בכדור הרשמי והמקורי בפעילות כדורשת כלשהי, בין אם זה אימון, טורניר או משחק, כדי שלא תגיעו לרגע האמת ולא תהיו רגילות לכדור הזה. במידה וקיימת מגבלה כלשהי בקבוצה, כגון תקציב לרכישת כדורים או חוסר צורך במספר כדורים גדול, אפשר להתמקד ברכישה של מספר כדורים קטן, 2, 3, 4 כדורים, שיהיו ברמה הנדרשת, ובשאר התקציב אפשר לרכוש כדורים קצת יותר פשוטים, ועם הזמן לשדרג אותם לכדורים הרשמיים והטובים. אפשר להשתמש בכדורים כאלה, או בכל סוג של כדורעף אחר, ושיאפשר לכם לבצע את הפעילות, את האימון או המשחק, בצורה מספקת. תנסו שיהיו לכם בעגלת כדורים קבוצתית בין 8 ל-12 כדורים לפחות, כדי שלא יחסר כדור לשחקנית, או לפעמים כשאתם צריכים קצת יותר כדורים בפעילות מסוימת, בתרגיל או באימון מסוים, אז יהיה לכם מספיק מלאי של כדורים לשימוש בעגלה. עוד רגע אתן לכם טיפ קטן ונחמד שיעזור לכם למנוע בלבול כאשר אתם מגיעים לבחור את כדור המולטן שאתם מחפשים
כדורים לקבוצה לצורך האימונים או למשחקים בליגה ולפעילויות שונות נוספות. אבל לפני זה, במידה ואהבתם את הוידאו, אני אשמח שתקליקו על כפתור הלייק כאן למטה מתחת לוידאו. הטיפ שאני עומד לתת לכם כדי לוודא שהכדור שאתם עומדים לרכוש הוא אכן הכדור הנכון והמתאים ביותר לכדורשת, הוא שתשימו לב שמלבד מספר הדגם 4500 כפי שציינו, שתדעו שיש לפחות 3 דגמים עיקריים שמסתובבים בשוק ומאוד קל להתבלבל ביניהם. הדגם העיקרי שמסתובב בשוק זה דגם 4500, עשוי אור סינתטי, כמו שיש לי כרגע ביד, ולעומתו יש 2 דגמים נוספים שמאוד דומים לכדור הזה, דגם 1500, הוא עשוי חומר שהוא קצת יותר פלסטיק ניילון כזה, הוא גם מרגיש הרבה יותר פשוט וקל, הוא יכול להתאים ככדור נוסף או לשימוש בכדורשת נערות, ילדים וכדומה. דגם נוסף של כדור מולטן שהוא מאוד דומה לדגם 4500 הוא דגם 5000. כדור דומה מאוד ומבדיל אותו ביחס ל-4500 בכך שהוא מצופה במעין מרקם של רשת והוא פחות מתאים לכדור רשת, יותר קשה לתפוס אותו ביד ולא תראו אותו לדעתי בשום מקום שמתנהלת בו פעילות כדור רשת ברמה כזאת או אחרת. השאלה שלי היום אליכם היא, באיזה כדורים אתם משתמשים באימוני הקבוצה, בפעילויות, בטורנירים ובמשחקי הליגה? אתם מוזמנים לרשום לי את התשובות שלכם כאן למטה בתגובות. ולטובת מי שמחפש לרכוש כדורים חדשים, אני אוסיף לכם קישור כאן למטה במידע הנוסף, כדי שתוכלו להגיע ולהשיג אותם בקלות. אני מקווה שבווידאו הזה קיבלתם עוד כמה תשובות והוסרו מלבכם כמה ספקות במידה והיו כאלה לגבי כדורים שרכשתם או שאתם עומדים לרכוש בקרוב. ובמידה ואתם מעוניינים בעוד טיפים, עוד רעיונות, תגובות נוספות והצעות לדברים שקשורים לכדורשת, אל תשכחו להירשם כאן לערוץ כדי שלא תפספסו את הסרטונים הבאים והחומרים החדשים שיעלו כאן בקרוב. עד אז, נתראה.